אוקיי, אנחנו נמשיך להסביר על מכונת דו-מור, כיצד אנחנו מתקינים גלגלי פרפרציה בשביל לעשות פרפרציה לנייר. בהמשך לסרטון הקודם שהסרטנו כיצד להפעיל בצורה כללית את המכונה, כמובן חברת מאסטר שיווק וייעוץ. אנחנו נפתח את המכסה הזה בכדי להגיע לאזור הפרפרציה, ואנחנו נבוא לאזור הזה, נסתכל פה על האזור הזה. באזור הזה יש לנו גלגלים. הגלגלים האלה, אנחנו מרכיבים עליהם את הפרפורציה. יש את החלק התחתון שהוא נותן את הגב לחלק העליון של הפרפורציה, ויש את החלק העליון שמתקינים עליו את הפרפורציה כמו שאנחנו רואים פה, והוא בא בצורה כזאת חופף על יד החלק התחתון. אנחנו נראה תכף, משחררים פה את הבורג הזה ומצמידים אותו לחלק התחתון בעדינות וסוגרים את הבורג הזה על ידי מפתח אלן מספר 2. כדי להרכיב את הסכין ואת החלק התחתון על הגלגלים האלה, אנחנו נשתמש במפתח מספר 2.5, מפתח בצורת מברג עם ראש כדורי בכדי שיהיה לנו נוח לעבוד. אנחנו ניקח דבר כזה, את החלק התחתון, ניקח את הברגים הארוכים, נשים אותם פה, ועם המברג אנחנו נבריג אותו פנימה לתוך הגלגל התחתון בצורה כזאת. נסובב את זה קצת. כמובן שאת כל זה אנחנו עושים כאשר המכונה כבויה, בכדי שלא יהיו לנו הפתעות. אנחנו נכניס את הבורג השני, נסובב. המברג הזה הוא מיוחד שיוכל לעבוד בצורה אלכסונית ויהיה נוח לעבוד ולהבריג את הברגים פנימה. כמו שאמרנו, מספר 2.5. אנחנו מסובבים, לוקחים את החצי השני ומכניסים פנימה ומברגים. שוב מסובבים, שוב לוקחים את הבורג הרביעי ומברגים פנימה בצורה כזאת. נהדר. כרגע הברגנו את החלק התחתון, רואים שהכל סגור כמו שצריך, ויש לנו את החלק שנותן את הגב לסכין. אנחנו לוקחים סכין ומרכיבים אותו על החלק העליון, אבל לפני כן אנחנו נצטרך להזיז את החלק העליון עם מפתח אלן מספר 2 כמו שאמרנו מקודם. פותחים אותו, מזיזים אותו שמאלה מעט, יופי, ואז אנחנו ניקח את הסכין עם הצד השטוח כלפי הגלגל, ואנחנו ניקח את הבורג, נשים בפנים כמו בחלק הראשון. ניקח את המפתח ונבריג אותו פנימה. יופי, זה אחד. את השני אנחנו נעשה ככה, נשים את השני, נסובב, ניקח עוד אחד, ועוד בורג, כמו שאמרנו, זה מאוד קשה לעשות את זה עם מפתח אלן רגיל. חשוב להצטייד במברג אלן כדורי. הנה, זה נכנס, מתעקשים איתו, בסוף זה קורה. נתקים אותם, נדק, ומצמידים את זה